בוקר טוב, מרינט. בוקר טוב, אדריאן. תיזהרי, מרינט. תודה, אדריאן. ווואלה, הקרואסון של ביתי היקרה. ושוקטים בשביל אדריאן שלה. תודה, נתראה אחר כך, מרינט. בוקר טוב. בדיוק בזמן לארוחת הבוקר. דרך אגב, איך החברה שלך מרינט קיבלה את החדשות על העזיבה הקרבה שלך ללונדון, אדריאן? עדיין לא סיפרת לה, מה? אני יכול להבין שזה אולי באמת קצת עצוב, אבל אתה יודע שאני עושה את זה בשביל שתהיה מאושר. אתה בטוח שזה קשור לחזון שלו על אושר ולא לשלך? אני אבא שלו, ואני יודע מה הכי טוב בשבילו. היית צריך להקשיב לעצה של מרינט, אבא. הפנקייקים שלך היום גרועים מתמיד. שיהיה לך יום נעים, נטלי. אם לא אכפת לך, אני מעדיף ללכת. אני צריך לנקות את הראש. ממש שמת את אבא שלך במקום. אני כבר מת לראות את הפרצוף שלו כשתגיד לו שאתה לא נוסע ללונדון. אין לי מושג איך לספר לו את זה, פלאג. אבל אתה הולך לספר לו, נכון? אתה לא יכול לחכות עד שתיסעו כדי לספר לו שאתה לא נוסע. כל מה שאני יודע זה שמה שלא יקרה, מרינט ואני נחזיק מעמד לנצח. לנצח? טוב, אז בינתיים נשארו לך רק עוד כמה ימים. אדריאן. מרינט. שוקטים? תודה. איך זה שהם עדיין לא מצליחים? זה לא כזה דבר מסובך. בשביל שני אלה זה כן. זה מאוד מסובך בשבילם. אוקיי, תקשיבו, זה מספיק. תעשו את זה. מה? אבל על מה את מדברת, רוז? הנשיקה! המעשה הבלעי שיחתום את האהבה הנצחית בין שני האוהבים הכי מדוקים שיש. אוהבים שאנחנו מחכים להם כבר נצח. אז, שניכם להתנשק. עכשיו, או שאני אנשק אתכם. נחמד מצדך לתמוך בנו, רוז, אבל אנחנו פשוט מחכים לזמן המתאים. נכון, מרינט? ניסחת את זה מעולה. אתה מושלם, אדריאן. כמו תמיד. לא, את. לא אתה. לא, את. לא אתה מושלם. לא, את מושלמת. לא, אתה מושלם. לא, את. לא, אתה. אוי, אתם כאלה חמודים, אבל גם כל כך מעצבנים. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות, מחכה לכם בערוץ דיסני.